ההימנעות שלך מפתיחת חקירה מעלה חשש כבד שמה יש לך מה להזכיר. מעורבות המאפשרת למנדאו לאיים עליך אביחי, אבל עדיין לא מאוחר לשנות את הכיוון. יש לך עוד 24 שעות לעשות את זה. שים את הקלפים כולם על השולחן. לא מדובר כאן בעתידך, מדובר בעתידנו כולנו. אני פונה אליך, גם ראש המטה הכללי לשעבר, רב אלוף בדימוס בני גנץ. אל תיתן לנושא הזה לטבוע ולצלול במעמקי ההתיישנות. קום ועשה מעשה. הקם ועדת חקירה במשרד הביטחון. לפחות את הבטחת הבחירות הזאת תקיים. זה מצופה ממך. לאור רגישותך הרבה לצרכנה, כפי שבאה לביטוי במסמך הרפז, את אמרת שפגר נמצא במטה הכללי. עכשיו זה עבר של בגרים שנמצא לפנינו. בושה! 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 מכובדיי יושבי בית המשפט הגבוה לצדק, אתם נותרתם אחד המחסומים האחרונים מפני הניסיונות לערער את יסודות ישראל הדמוקרטית, מפני הפרת זכויות הפרט, חופש ההפגנה, מפני הרס מוסדות השלטון. אל תטעו שוב, הוא לא ראוי לקבל את הזכות לשלוט בנו. חברות וחברים יקרים, אנחנו חייבים להגביר את המחאה. שזה לא ייראה כמו הפנינג, אנחנו צריכים להיות זועמים וכועסים. אסור לתת לנאשם מנוח עד שילך מאיתנו. לא נוותר עד שביבי יתפטר! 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 אל תגידו יום לבוא, הביאו את היום. בנימין נתניהו, לך! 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 לך!